אני הכנתי פה כמה דברים בייסיקלי לדבר עליהם. וחלק אני ככה יאלתר ומה שיהיה. אז החלק הראשון זה הנושא הראשון זה שאני רוצה לדבר עליו זה, אני קורא לזה סייקלים של החיים. ואני אסביר. יש לנו בחיים מגיל, אני אקרא לזה נעורים, כי זה הגיל שאנחנו מתחילים לשים לב לדברים ולחזרתיות ופחות הילדות. הילדות זה נטו תמימות וחוסר הבנה בדברים. אבל כשאנחנו מתבגרים, קוראים כל מיני סיטואציות ומקרים שקורים לנו במהלך החיים. כל מיני אתגרים, כל מיני, יש שיקראו לזה מכשולים. אני לא קורא לזה מכשולים כי המכשול הזה זה בעצם להרים אותך לרמה הבאה. רוב האנשים לא יודעים את זה, כאילו זה לא שלא יודעים את זה, הם חווים את הסיטואציה והכל, אבל הם לא מבינים שזה באמת משהו שבא לגרום להם לצמוח או לעבור שלב. זה ממש כמו משחק מחשב. יש משחק מחשב, אתה משחק, אתה צריך להשיג אקדחים מסוימים, להרוג אנשים מסוימים, לעבור מקומות ממקום למקום ולצבור נשק, כסף, דברים כאלה, ואתה עובר לשלב הבא. לא, בחיים אתה לא צריך לצבור או להרוג, אבל זה כן כמו משחק מחשב שאתה צריך לעבור שלבים. עכשיו, הסיטואציות האלה יכולות לבוא עם כל סיטואציה. אוקיי, אם אתה לא מבין שזה משהו שאתה אמור לעבור, הסיטואציה לא נעלמת. יכול להיות שהיא נעלמת לזמן מסוים, אבל היא חוזרת, היא תמיד תחזור, עד שאתה תבין את הפואנטה שאתה צריך לעבור ולהבין פה משהו ולהמשיך הלאה. אם לא, בעצם אתה תהיה תקוע בלופ מסוים שחוזר על עצמו. סתם דוגמה, כסף, סבבה? כסף זה משהו שהרבה אנשים, אם לא רוב האנשים, שמים לב לזה ישר, וגם רוב האנשים יחסית מתקשים עם זה. סתם דוגמה, בן אדם שלא מצליח לחסוך כסף, או לחסוך סכום מסוים של כסף. הוא תמיד, גם אם הוא מרוויח יפה, הוא מכניס את הכסף, עובר לבנק, עובר זמן מסוים והוא מבזבז את הכסף. וככה סייקל חוזר של כמה שנים, כמה עשרות שנים, והבן אדם לא באמת מצליח לחסוך, אם זה לבית או לרכב או לאיזה משהו. או שהבן אדם כן חוסך והוא מוציא את זה על דברים שהם לאו דווקא מועילים לו בחיים או מקדמים אותו. אז הסייקלים האלה זה משהו מנטלי כמובן, וזה משהו שאנחנו חייבים לשים לב אליו. כי אם לא, בעצם אנחנו כל כמה שלבים כאלה, או בעצם זה מלמד אותך עוד משהו על עצמך, ומלמד אותך עוד משהו איך להתנהל בעולם הזה לטובתך, וזה נטו לטובתך. גם כשזה קשה להבין את זה, וגם כשהמצב או הסיטואציה ממש קשה, עד כדי, לא יודע מה, אתה נשאר ברחוב, או לא מצליח להשיג כל מיני דברים, ואתה מתוסכל, ואתה לא שלם עם עצמך ודברים כאלה. אז זה בעצם משהו שאתה חייב להבין שזה לטובתך. למה לטובתך? כי זה אמור להרים אותך לרמה הבאה. וכל פעם כשאתה עובר סיטואציות כאלה, אתה מבין אתה עובר מכשול כזה, אתה בעצם הופך להיות, אתה מתקרב להיות האני הגבוה שאתה אמור להיות. והאני הגבוה שאתה אמור להיות זה משהו שכל בן אדם, כל אישה, כל גבר יש לו את זה.
יש לו את האני הגבוה שלו. זה משהו שנוצר עם היותך נשמה או בן אדם ביקום הזה. איך שאתה נולד, יש לך כבר את האני הגבוה שלך שאתה אמור להיות. בדרך לשם יש כל מיני מכשולים שאתה צריך לעבור, עוד פעם, כמו משחקי מחשב, שאתה אמור לעבור ולהצליח. לצערי, רוב האנשים לא מבינים את זה, ולא עושים את ההתפתחות, זה למה זה נקרא התפתחות אישית. כי אתה מפתח את האישי שלך לרמה הגבוהה שלך. ועוד פעם, לצערי רוב האנשים לא חווים את זה, לא יחוו את זה, כי הם תקועים באיזשהו שלב. יש כאלה שיהיו תקועים בשלב ראשון, בשלב שני, בשלב עשירי, כל אחד והניסיונות שלו. אבל הסיסטם והצורה שזה בנוי זה כדי, בוא נגיד ככה, שבורא עולם, אני אישית מאמין בבורא עולם, אבל מי שבוחר לקרוא לזה היקום, אין בעיה. אז היקום סלש בורא עולם תכנת את זה ככה כדי מה שנקרא אפרופו סיפור גן עדן, האדם או האישה, הגן עדן הוא מובטח לך. יש לך את כל הפירות, את כל הפרידום, את כל מה שאתה צריך. אבל כדי להגיע לשם, לאושר הזה ולטופ של הטופ של הגרסה שלך, אתה צריך לעבור כמה מכשולים. זה מאוד חשוב להבין שזה בעצם לטובתך. כי ברגע שאתה מבין שזה לטובתך, המשחק המנטלי הוא נהיה שונה. כי אז כשקורה לך משהו, השאלה הראשונה שלך, במקום להגיד למה זה קורה לי, עד מתי, עוד פעם, עוד דברים כאלה, אתה שואל את עצמך, מה הדבר הזה או מה הסיטואציה הזאת באה ללמד אותי? וכשאתה שואל שאלה כזאת, שאלה פתוחה, שאלה מסקרנת, שאלה שהמוח ישר מחפש תשובות, ולרוב הוא מוצא את התשובות, זה לתקוף את הסיטואציה מפרספקטיבה שונה. ועוד פעם, כשאתה מבין את הדבר הזה, הסיטואציה נהיית יותר קלה, כי אתה מבין שזה לטובתך. כי אם אתה עובר את השלב, אתה בעצם עובר לשלב חדש, ואז יהיו סיטואציות או בעיות יותר גדולות, אבל אז אתה גם בדרך לשם גדל. אתה יכול להכיל יותר, אתה יכול לעשות יותר, המיינדסט שלך נפתח, כל הקיבולת שלך, הכלי, המיינד שלך, הכל מתרחב וגדל לסיטואציה או לשלב הבא. מכין אותך לשלב הבא. והצורה שזה ככה בנוי, המנטלי, זה פשוט מעניין ומאתגר, וזה גורם לחיים להיות בצורה, אתה חווה את החיים בצורה אחרת. כי עוד פעם, אם יש משהו עכשיו מכשול בזוגיות, או מכשול בעסק, או אתה מתקשה באיזה משהו, אתה מבין שזה משהו שאמור לדחוף אותך קדימה, basically, לגדול לאני חדש, לאני גדול, לאני חזק יותר. וזהו, אז זה יהיה הסרטון הראשון, מעניין, ויהיו עוד בהמשך.